שלום לכם וערב טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי. עד השעה 9 ערב, 9 באב, עם ישראל מתאבל על חורבן הבית. לפני זמן קצר נכנס הצום, וברחבת הכותל נערכות בשעה זו תפילות וקריאת מגילת איכה. כך זה נראה ממש עכשיו מרחבת הכותל. כן, ואנחנו פותחים עם המחאות האלימות. המשטרה עצרה היום 3 מעורבים בתקיפה האלימה אמש בתל אביב נגד המפגינים במרכז העיר. 3 החשודים הועברו לתחנה לצורך החקירה. מהמשטרה נמסר כי נאספו ראיות שונות שקשרו את 3 להתפרעויות, והודגש כי זו זכות המחאה, זכות יסוד, והמשטרה תעשה את כל המאמצים כדי לאפשר את קיומה. על אירועי ליל אמש בכתבה של הלל ביטון רוזן. ערב 9 באב והאלימות בישראל מתעצמת. מחאות אלימות, חסימות כבישים והתפרעויות. ארגונים אנרכיסטים פועלים כל העת בכדי להתחבר למחאות מוצדקות, ובחסות זה פועלים באלימות. לאחר כשבועיים בהם האלימות הגיעה ממחנה השמאל כלפי שוטרים, ולעיתים עוברים ושבים, אתמול היה תורם להיות גם בצד המותקף על ידי מתפרעים המזוהים עם הימין הקיצוני. נשיא המדינה ראובן ריבלין התבטא היום כנגד האלימות, ואף הגדיל ואמר כי רצח ראש הממשלה או מפגין אינו דבר מופרך. רצח של מפגין שיצא למחות במדינת ישראל ורצח של ראש ממשלה בישראל אינם תרחישים דמיוניים. ידענו את המציאות האיומה והמטלטלת הזו. אויה על נפשותינו אם נידרדר למציאות שכזו שוב. אבוי, אבוי לדמוקרטיה שלנו אם נשלח יד איש באחיו. שיח הגינויים הפך מס שפתיים. כל גינוי נתקף מיד בשאלה למה לא גילית את ההתרחשות האחרת. והמהות, המהות נרמסה כליל. אני זועק מרה מול האלימות המופנית כלפי המפגינים, ומבקש ממשטרת ישראל למצות את הדין עם מחולליה. אני זועק מרה נגד הקריאות לפגוע בראש ממשלה ובמשפחתו, וקורא לממשלת ישראל לקחת כל איום שכזה ברצינות מלאה. אין לנו את היכולת לזלזל בשום איום. קיומנו תלוי בכך. עכשיו, מיד, אופוזיציה כקואליציה, השמיעו קול ועשו מעשה להרגעת הרוחות ויצרו את האלימות, כי בנפשנו היא. ראש הממשלה נתניהו תקף את יו"ר האופוזיציה יאיר לפיד על כך שהעניק רוח גבית למפגיני השמאל, ואף הציג איום מפורש על חייו. בכיכר רבין בתל אביב התפרסם היום מיצג אומנותי לכאורה תחת השם הסעודה האחרונה, בו מוצג ראש הממשלה. שר המקשר בין הכנסת לממשלה דודי אמסלם תוקף את מנהיגי השמאל על כך שבחרו שוב לא לגנות את הדברים. תראו את האלימות! תראו את האלימות שאתם מפעילים הלכה למעשה! אתם גורמים לאנרכיה במדינת ישראל איפה שאתם רוצים! כל יום! אתם מדברים על אלימות? לא שמעתי אתכם מצייצים, אתם גם מתדליקים את ההפגנות האלימות האלה, העברייניות האלה! ההפגנה אמש החלה סמוך לביתו של השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה בשדרות ההשכלה בתל אביב, במחאה על ניסיון לסכל את המחאה האזרחית לטענתם. שתה, שתה! מאזור ביתו של השר המפגינים החלו בצעדה ארוכה לאורך רחובות מרכזיים בעיר, וכן חסמו צירים מרכזיים. השר אוחנה חיזק את השוטרים ושיבח אותם על פועלם. בתוך כך, משטרת ישראל הודיעה הבוקר כי אדם אשר איים על חייו של ראש הממשלה נעצר 10 מטרים ממשרדו, כאשר בכליו 2 סכינים. חבר הכנסת עוזי דיין, שהתראיין מוקדם יותר בחדשות 20, כאב את האירועים ואף הזהיר ממלחמת אחים.
אני כל כך מודאג ממה קורה בהווה, והדבר היחידי שאני לוקח מהעבר זה שבואו נזכור לא רק שבית המקדש שלנו חרב פעמיים, אלא שמלכות ישראל התפרקה פעמיים. אני ממש מודאג, אני מוכן לומר כדי, ואת יודעת, אני משתמש במילים רכות לרוב, כדי סוג של מלחמת אזרחים. ערב תשעה באב, כמעט 2,000 שנים מחורבן בית המקדש השני שחרב, בין היתר בגלל שנאת חינם בעם ישראל, הקרע החברתי והלימוד בין הצדדים מעלים שאלות קשות ודאגה מהמשך אירועים שחשש גדול שיכולים להיות בלתי הפיכים. כן, עכשיו אנחנו לעדכוני קורונה. הבוקר שוב נחצה שיא של חולים, 2,104 נדבקים חדשים ביממה. 491 בני אדם נפטרו עד כה מהמחלה. בתוך כך, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופ' איתמר גרוטו, הכריז על שינוי המדיניות לשבים מחול, ואמר כי יש מי שיחזור ממדינה ירוקה, לא יצטרך להיות בבידוד. מנכ״ל משרד הבריאות, פרופ' חזי לוי, אומר היום בריאיון לערוץ 20, הקו האדום של ולפני שנכריז על סגר מלא נמתח כאשר בתי החולים התקשו לעמוד בעומס. הנה קטע מתוך הרעיון שערך עם הלל ביטון רוזן שנשדר בהמשך המהדורה. כן, מצב כזה יכול להיות. אנחנו עושים את כל אשר בכוחנו למנוע סגר. זה החוזה בינינו לבין הציבור. אתם תעשו את מה שאנחנו מבקשים, אנחנו נעשה את השאר כדי ביחד, בערבות הדדית, למנוע... איפה הקו האדום? אנחנו נתנו מספרים, אבל הקו האדום מתכתב איפשהו עם היכולת של מערכת הבריאות ובתי החולים להתמודד. הקהילה ובתי החולים מתמודדים. במקום שבו נראה שאנחנו בעומס נוראי, שיגרע מאוד מיכולת הטיפול, נצטרך ללכת ולהאט את העקומה ולהוריד את מקדם ההדבקה, מה שאנחנו קוראים R. כן, כאמור, אנחנו נעים הרעיון הזה שלך עם פרופסור לוי בהמשך. ידיעה שאתה מביא לנו ממש עכשיו, דובר במהלך היום על מענקי הקורונה ועל העובדה שהמענקים הללו הולכים לעבור גם לאסירים ביטחוניים, ואומר לך שר האוצר ישראל כץ, מה? אז באמת, קודם כל, כבוד ליושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, שבאמת פונה היום לשר האוצר ולמעשה מסב את תשומת ליבו על כך שהמענק לכל אזרח, בסופו של דבר עלול לעבור גם למחבלים בבתי הכלא הישראלים, מחבלים ערבים שהיו שותפים ברצח יהודים או רצחו בעצמם יהודים, ועל הדבר הזה הוא מבקש ממנו למנוע את העברת הכספים. ראוי לציין לשבח, בצורה חסרת תקדים פנינו לישראל כץ לפני מספר דקות, וכבר כעת אנחנו עכשיו מפרסמים פה לראשונה שקיבלנו תשובה שהוא מתנגד להעברת הכספים למחבלים, שזה כמובן, לפחות מבחינתי, מובן מאליו, אבל יתרה מכך, הוא יבחן איך באמת אפשר למנוע את העברת הכספים הזאת. מידע שאנחנו ככה נתנו ללשכת השר, זה שיש כבר היום את סעיף 326ב בחוק הביטוח הלאומי, שבתוך הסעיף הזה כבר מוגדר בצורה יפה מאוד איך אסיר השפוט למאסר עולם עקב פעילות לאומנית, בעצם נמנע ממנו קצבה. כל מה שהשר צריך כעת לעשות, להעביר רשימה של אסירים ביטחוניים לביטוח הלאומי, מדובר על משהו כמו 1,000-2,000 סך הכל אסירים האלה, ובסופו של דבר להגיד כרגע, תעצרו את העברת הכספים, כן. לעשות תיקון חקיקה בכנסת ישראל, ולמנוע מהחרפה הזאת להתקיים. כל הכבוד גם לאביגדור ליברמן, וודאי לשר האוצר ישראל כץ. כן, וחשוב וטוב ששמו לב לאן הולך הכסף. לא ספק. הלל, תודה. עכשיו נמצא איתנו על קו הטלפון רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. כן, אז נדבר קצת על ענייני קורונה ועל ההצהרה הזו של גרוטו לאפשר למעשה לישראלים שחוזרים ממדינות ירוקות לא להיות בבידוד. אני מניחה שהיא תקפה כרגע רק לישראלים שחוזרים ארצה, עולים חדשים, כי השמיים עוד לא ממש נפתחו לתיירות. נכון, ההחלטה הזאת נראה אין לה משמעות גדולה, פרקטית, אלא יותר משמעות ליטל של מתחילים לחשוב, להתקדם לקראת אולי תחילתם של טיסות משמעותיות יותר בין ישראל ולישראל. רוב המדינות בעולם היום לא מקבלות ישראלים אלא עם בידוד.
ולכן המשמעות הזאת היא יותר סמלית מאשר ממש משנה את מפת התיירות אל ומישראל. וכדאי לציין גם שהמדינות שמוכנות לקבל את ישראל, כמו מונטנגרו ועוד מדינות אחרות, הן לא מוגדרות מדינות ירוקות, כלומר גם ישראל לא מאפשרת לטוס אליהן. נכון, הן מדינות אדומות, וכאלה שהקורונה אצלם היא בעלייה, כך שאנחנו, ההצהרה הזאת, אני אומר שוב, יותר סמלית מאשר משמעותית פרקטית לתיירות לומי ישראל, והעניין משמעותית ולא צפויה בקרוב. כן, ורן, ברקע מגבלות הקורונה, שר החינוך, יואב גלנט מציג הבוקר את מתווה החזרה ללימודים ב-1 בספטמבר, שמשלב בין למידה מרחוק לבין לימודים בבתי ספר בכיתות קטנות. כן, שילוב של, כמו שאמרת, למידה מרחוק, ונקווה מאוד שמשרד החינוך יתעשת בצורה הרבה יותר טובה של משורת על הקורונה, שילוב כיתות קטנות וקפסולות, שזאת היום בעולם בהתפשטות של הנגיף. השילוב של כיתות קטנות בכיתות הנמוכות בדרך כלל א' בטפלט ולמידה בכיתות היותר גבוהות, הוא יקורא הדרך אם זה יסתדר בגל הראשון. כן, אנחנו מתקשים לשמוע אותך, רן, אתה מעט קטוע, אז אנחנו נודה לך בשלב הזה, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. כאמור, אנחנו חוזרים לתוכנית המענקים שאושרה היום במליאת הכנסת, והביטוח הלאומי הודיע כי המענק למשפחות יועבר כבר ביום ראשון הקרוב, אבל הרווקים יקבלו את הכסף לחשבונות רק מאוחר יותר. הנה דברים שאמר היום ראש הממשלה בנימין נתניהו בעניין הזה. כפי שהבטחתי לכם, הכנסת אישרה עכשיו את תוכנית מענק לכל אזרח שיזמתי. הכסף יגיע לחשבונות הבנק שלכם, אזרחי ישראל, כבר בתחילת השבוע הבא. זהו עוד צעד שיקל עליכם ויניע את גלגלי הכלכלה שלנו. אנחנו עשינו הרבה צעדים כאלה, במיליארדים רבים. התוכנית של רשת הביטחון לעסקים ולסחירים, הערכת תקופת הזכאות לדמי אבטלה, החלט ועוד צעדים, ויהיו עוד צעדים, כי אנחנו חייבים ויכולים לנצח יחד את הקורונה. כן, אז בשורה טובה לאזרחים שמחכים למענקים, וגם בשורה טובה לרוכשי הדירות. ארז צדוק, פרשננו כלכלי, אנחנו עם העדכון שלך. כן, ליטל, ערב טוב, המענק אושר סוף סוף בכנסת. יתחיל לעבור החל מיום ראשון לחשבונות הבנק של האזרחים. בשלב ראשון יועבר חלק המענק המשוייך לילדים, מה שמגיע לפי מספר הילדים. בשלב השני יקבלו גם ההורים והבוגרים, אבל בשבוע הבא כבר צריכים להתחיל לראות את הכספים בחשבונות הבנק שלנו. בנוסף למענק הזה שאושר היום, אושר גם הורדת מס רכישה על דירה נוספת בחזרה ל5%. כחלון כשר אוצר במסגרת מלחמתו במשקיע הנדלן העלה את מס רכישה ל8% עד דירה של 5 מיליון שקלים, ומעל 5 מיליון שקלים 10%. שר האוצר ישראל כץ מוריד את זה בחזרה ל5%, וזה יעלה באופן מדורג ל10% על דירות של מעל 17 מיליון שקלים. אם נפשט את העניין קצת, אז על דירה של 2 מיליון שקלים, אם היינו משלמים עד היום 160 אלף שקלים מס רכישה, אז אחרי התיקון הזה זה יורד ל-107 אלף שקלים, 53 אלף שקלים הטבה. צריך להגיד ששר האוצר ישראל כץ מטפל בצד הביקושים, הורדת המס אולי תגדיל טיפה את הביקושים לדירות, אבל הבעיה היא לא בביקוש, יש מספיק ביקוש, יש זוגות צעירים, יש משפרי דיור, ויש ברוך השם הרבה עלייה מתוכננת לארץ שתיצור ביקושים. מה שצריך לטפל זה בצד העצים. ועדות התכנון בתקופת הקורונה כמעט ולא עבדו, אישרו מעט מאוד דירות, דבר שיצור מחסור בהמשך. המדינה צריכה לשחרר קרקעות, לתת לקבלנים לבנות, לעשות את מה שהם יודעים, לעשות את זה באזורי ביקוש, כדי שיהיה גם מצע, כי אחרת אם יהיה הרבה ביקוש המחירים יעלו, כי לא יהיו מספיק דירות, כל ההטבה הזאת של מס רכישה תיבלה בעלייה נוספת של מחירי הנדלן. צריך לטפל גם בצד ההצעה, נקווה שהאוצר
יעשה את זה כבר בטווח הקרוב. כן, ארז צדוק, תודה רבה לך. השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, קורא היום להנמיך את גובה הלהבות, ומצייץ בחשבון הטוויטר, כמה שנאה באוויר, תשעה באב, לא משנה בעד או נגד, מי אתם? אני קורא לכולכם, ימין, שמאל, נגדי או בעדי, להוריד את גובה הלהבות. המשטרה תטפל ביד קשה בכל גילוי אלימות, כך הוא כותב. הלל ביטון אורזן, אנחנו שוב איתך. מליאת הכנסת, כאמור, הייתה היום סביב אותו עניין של תשעה באב, ניסיון להנמיך את גובה הלהבות. שמענו גם את הנשיא רובי ריבלין מדבר בעניין הזה, קוראים להירגע עם ההפגנות. כן, אז באמת יש איזושהי תחושה דווקא ביום הקשה הזה והיום העצוב הזה, שגם הפוליטיקאים בסופו של דבר, הפוליטיקאים מתוך עם ישראל, מבינים שבעת הזאת לחזק את הפילוג ולחזק את הקרע בעם, זה דברים שהם פחות נכונים. אני דווקא רוצה להתייחס לדברים של נשיא המדינה, שאמר, יש תחושה שכאילו יש איזשהו מס שפתיים סביב הגינויים של הפוליטיקאים, מי מגנה ומי שגינה, אז שואלים אותו למה לא גינית את הצד השני ולמה אתה מגנה רק את זה. אז בקטע הזה אני באמת מסכים איתו, נהיה איזשהו שיח בין חברי הכנסת, אופוזיציה, קואליציה, ימין, שמאל, כבר אגב הכל סוג של מתערבב שם, מעין שיח של השמאל לא מגנה אלימות של, שבאה ממפגיני השמאל, שלצערנו זה הרוב בשבועות האחרונים, והימין, למה אתם לא מגנים אלימות כלפי ימנים? אז בקטע הזה אני מאוד מסכים עם נשיא המדינה. תראה מכך, באמת היום גם ראש הממשלה התייחס לכך שחבר הכנסת יאיר לפיד למעשה התגאה בזה שמפגיני השמאל מתנהגים כפי שמתנהגים, ואומר אנחנו נמשיך ונגבה אותם. בצל כל אותה הסתה משולחת רסן שאנחנו רואים בשבועות האחרונים, והוא מתייחס גם לזה בעמוד הפייסבוק שלו. בדיוק, ומשהו גם מפרסם בפייסבוק, זה אותה אישה, יכול להיות שזה איזשהו משתמש מזויף, אבל בחורה שעונה לשם נשי בעצם אומרת שהפתרון היחיד עם נתניהו זה כדור בראש, זה דברים מזעזעים וחמורים. אותו מיצג הסתה חמור שהיה היום בחיקר רבין, אותו אדם חשוד שקרא קריאות לרצח ראש הממשלה ונתפס 30 מטרים סמוך למשרד ראש הממשלה עם שני סכינים בתיקו, כל הדברים האלה ככל הנראה לא מספיק מרגשים, לא את יושב ראש הקואליציה ולא עוד נבחרי ציבור מהצד השמאלי של המפה. אז זה כך היום באמת היה בכנסת ישראל. פנינו היום למספר חברי כנסת שבמהלך תשעה באב גם אנחנו נביא את דבריהם, שלמעשה כולם באמת קוראים, מה כן. שנקרא, להנמיך את הלהבות מתוך איזושהי ראייה. אחת, יש כאן משבר קורונה שצריך להתמודד איתו, ושתיים, עלינו לשכוח שיש גם מצב ביטחוני מאוד מאוד מתוח בצפון. ובתוך כל המצב המתוח בצפון ומשבר הקורונה, הקואליציה עדיין מתקוטטת. אנחנו רואים חזית גם בתוך חברי הכנסת מהליכוד, מיקי זוהר, שלמה קרי, ובין הקואליציה לאופוזיציה, שיחות בתוך הקואליציה עדיין על אישור התקציב, האם יהיה תקציב חד-שנתי, דו-שנתי. היום שר הביטחון בני גנץ אומר, הליכוד צריך לעמוד בהבטחותיו. נכון, אז באמת, כפי שאת אומרת, אנחנו מריחים בחירות. אני מדבר באמת עם כלל המפלגות בקשת הפוליטית והתחושה שם של רק מתי, מה לעשות במדינת ישראל. יש כל הזמן משברים וקשיים, אבל בסופו של יום כולם מרגישים את הדברים הללו. אני יכול להגיד לך שהיום בני גנץ ובנימין נתניהו נפגשו בבוקר, ולא הצליחו כל כך להגיע לעמק השווה, לא בסוגיית התקציב ולא בעוד סוגיות. מי שהיה גם נוכח אתמול באותה מסיבת עיתונאים שפרויקטור הקורונה הציג את פרופסור גמזו, כן. ראה שהשניים אפילו לא החליפו ביניהם, לא לחיצת יד ולא מילה. זאת אומרת, הדברים על השולחן, גם ראש הממשלה וגם מי שנקרא ראש הממשלה החליפי, לא אוהבים אחד את השני בלשון המעטה, ושניהם... וגם בתוך סיעתו של נתניהו הוא לא ממש מצליח להשליט סדר, כשאנחנו רואים את המתקפה נגד יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר. בדיוק, באמת עולה שאלה, אגב, אתמול נתניהו בעצם התערב לטובתו, ולמעשה אמר שאותו מהלך, החתמת חברי כנסת להדחתו של יו"ר הקואליציה, זה דבר שהוא אינו ראוי ולא נכון שיקרה בעת הנוכחית. אז באמת מהדברים הללו אנחנו למדים דבר מרכזי, שסביב התקציב שצפוי לעבור עד סוף חודש אוגוסט, אם הוא לא יעבור, מדינת ישראל תלך לבחירות. כרגע ההצעה של חברי הכנסת מסיעת דרך ארץ, יועז הנדל וצבי האוזר, אפילו לא נמצאת על סדר היום של הקואליציה. אותה הצעת חוק בעצם להאריך את חוק התקציב ולתת עוד אוויר לקואליציה לגשר על הפערים.
ככל הנראה, אם הכנסת תתפזר בחודש אוגוסט, בסוף חודש אוגוסט, סביב התקציב, מדינת ישראל תלך לבחירות. כן. האופציה השנייה... שאגב, על פי כל הסקרים האחרונים שמתפרסמים, עדיף לא, לאף אחת מהסיעות לא כדאי ללכת בתקופה הזו נכון. לבחירות, כי אנחנו נמצא את עצמנו באותה נקודה, פחות או יותר. נכון, גם לפי אותם סקרים, שוב, באמת תמיד חשוב לציין, שהם לאו דווקא מדויקים, הליכוד בעצם נחלש, ואותם תחזיות ל-40 פלוס מנדטים כרגע פחות ריאליות. בסופו של יום, גם סוקרים וגם פוליטיקאים מבינים את התמונה הכוללת. גם אם מדינת ישראל תלך שוב לבחירות ושוב תכהן תחת ממשלת מעבר, ככל הנראה אנחנו נחזור לאותו לופ שהיה כאן ב-2019. אחרת, כנראה שהייתה קמה קואליציה מבלי ללכת לבחירות. הלל, תודה רבה, תודה. הכוננות הגבוהה בגבול הצפון נמשכת, כשגם היום הערכה בצהל היא שחיזבאללה ינסו לבצע פיגוע נוסף. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. בצהל אומרים הערב הזה שהמתיחות באזור גבוהה, והסבירות לפיגוע מצד החיזבאללה היא בהחלט גבוהה. כלומר, צהל בהחלט נערך בכל מגוון התרחישים שלו, בכל מגוון האפשרויות שלו. זה כולל שטח של 130 קילומטר, צריך לזכור את זה, מראש הנקרה ועד הר דוב, כאשר בתווך עשרות רבות של יישובים. לכן צהל מאבד כוחותיו, גם בכוחות מיוחדים, גם באמצעים של יחידות מיוחדות, גם באמצעים של כוחות מיוחדים, גם באמצעים של טילים מתקדמים או אפשרויות של כלי נשק מתקדמים, וכמובן גם בכל מערכות ההגנה והאוויר, כדי למנוע זליגה וכדי למנוע פעילות של החיזבאללה, במידה והיא תהיה, ותצטרך לכך היענות מהירה מאוד. אז צהל נערך, במקביל אבל, צהל עושה גם פעולה אחת נוספת. צהל מנסה לשמר כל הזמן את הצד האזרחי, והוא עושה את זה בצורה כזאת שהוא משאיר את כל האתרים התיירותיים פתוחים, כל ציר הצפון פתוח למעשה, כל האפשרויות באזור הזה לאזרחים פתוחות, הצבא נמנע, מדלל את המוצבים שלו, עושה את כל הפעולות הנדרשות מבחינתו, מבחינת צהל הם מנסים לשבש ככל הניתן את הפעילות של החיזבאללה, כדי לא להגיע למצב, כפי שאומרים לנו במעטה הכללי, של יום קרב או ימי קרב בגזרה הזאת, שהיא בהחלט עכשיו אנחנו לקראת ימי בין הזמנים, בעיקר לקראת פעילות תיירותית רבה באזור הזה, ואיש לא רוצה מציאות של הידרדרות ביטחונית בגזרה הזו. תודה רבה לך, קובי. תודה, ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון אלוף משנה במילואים, קובי מרום, לשעבר מח"ט החרמון ומומחה לזירה הצפונית. שלום. שלום ליטל, ערב טוב. כן, אז כמו הדילמה של ישראל שלא מעוניינת להיגרר להסלמה, אפשר להניח שגם הדילמה של חיזבאללה עכשיו היא האם להבליג או להגיב. אני חושב שמהאירוע הזה חיזבאללה יוצא מעודד, הוא מבין שישראל מורתעת, הוא מבין שישראל לא מוכנה להיכנס להסלמה. ואני חושב שזה מסר מאוד בעייתי. תראי לי תעלה, הניסיון של נסראללה לשנות את כללי המשחק ולסדור משוואה שתרתיע את ישראל מלתקוף בסוריה את הנשה ואת התשתית, היא מאוד בעייתית. מה עושים אנשי חיזבאללה בסוריה? הם בעצם בונים תשתיות טרור על גבול, על הגבול בגולן, והם חלק מהמאמץ האיראני של ההתחמשות וההתבססות בסוריה. ולכן אני חושב שהעדר הנחישות והעובדה שצהל באירוע הזה עושה כל מה שאל ידו כדי למנוע נפגעים, לפגוע במחבלים שחוצים את הגבול, מגיעים 100 מטר ממוצב ישראלי, היא בעת מאוד. מה לגבי החתירה למגע שאנחנו מכריחים את החיילים כל הזמן? יש פה אירוע שמנסה ליצור הרתעה תודעתית, אבל היא מתגלה מהר מאוד. החיזבאללה לא קונה את הלוחמה הפסיכולוגית בישראל עושה. כשאתה אגב מדבר על לוחמה פסיכולוגית והרתעה תודעתית, גם העובדה שישראל לא משחררת את התיעוד מהאירוע מעיד הרבה על המלחמה התודעתית הזו שאנחנו בוחרים שלא לקחת בה חלק. לחלוטין, אני מסכים לחלוטין. תראי, זה שאנחנו חוששים לשחרר את הסרטון שיראה שהאמירות של נסראללה שלא היה אירוע, אין להם בסיס. מחשש שנרגיז או נשפיל, מה, חברים, אנחנו מדברים על חוליה שבאה לפגוע ולהרוג את חיילי צה"ל. אני חושב שהתוצאה הייתה צריכה להיות חד משמעית, חיסול החוליה, צה"ל, היה צריך לעשות את זה, וגם אם יש סיכון של יום קרב או כמה שעות של הסלמה, החיזבאללה במציאות מאוד קשה. אין שום סיכוי שנסראללה בצורה רציונלית תיכנס לאימות או להסלמה משמעותית
הוא יודע איזה נכסים יקרים הוא יאבד במהלך כזה. כן. יותר מזה, אני שומע תפיסה שאומרת לי טל, שאנחנו לא רוצים הסלמה בלבנון, כי אנחנו עסוקים במב"ם. ואני אומר, החיזבאללה זה מרכיב מרכזי במב"ם הזה בסוריה. סולימני, ואחרי חיסולו עכשיו נסראללה, הוא מרכיב מרכזי במהלך האיראני להתחמשות שם. ולכן, מההבלגה וההכלה הישראלית, החיזבאללה מפרש את זה כחושה, כחשש מעימות. כשאומר היום גם האלוף במילואים יצחק בריק שהשיקול שלא לפגוע במחבלי חיזבאללה דווקא הוא זה שיכול להביא לאובדן שליטה, כי החשש של ישראל בעצם עלול לשדר לצד השני שאין באמת מוכנות ללחימה לדבריו, והוא גם מוסיף שבאמת היה קיצוץ בסדק, בכוח האדם, דיבר על חוסר הכשירות של חיילי המילואים. אני לא חושב שהבעיה היא מוכנות, הבעיה היא נחישות והחלטה תוך כדי לקיחת סיכונים. האם בתגובה נחושה וחד משמעית יש סיכונים להסלמה? כן. אבל ישראל במאבק הכל כך לא פשוט הזה מול החיזבאללה חייבת לקחת סיכונים כדי ליצור כללי משחק אחרים. תראי, אנחנו שואלים ליטל היום ב-2020 איך נתנו לחיזבאללה להתחמש ב-150 אלף טילים. והתשובה היא, אותה הבלגה והחלה שהייתה לפני עצור יצרה את ה... מציאות ואת האיום הבלתי נסבל הזה על מרכז ישראל ועל האתרים האסטרטגיים. ולכן, אם לא נתמודד בצורה נחושה עם המציאות הזאת, בעוד כמה שנים נקבל חיזבאללה חמוש יותר, מדויק יותר, עם פרויקט דיוק, וזאת תהיה בחייה לדורות. ולכן, אנחנו חייבים להיות הרבה יותר נחושים, חד משמעיים, לא לאפשר לחיזבאללה לשנות את כללי המשחק, גם במחיר של סיכונים בגבול הצפון. כן, כמה חשוב הערך והחתירה לניצחון. אלוף משנה במילואים, קובי מרום, תודה רבה לך. תודה. תודה ליטל, ערב טוב. בכירים מרבני הציונות הדתית קוראים לראש הממשלה להכיל לאלתר ריבונות. במכתב ששיגרו לראש הממשלה אמרו, אנחנו נמצאים במצב קריטי לעתידה של ארץ ישראל ושל ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. בין הרבנים החתומים על המכתב, הרב שמואל אליהו, הרב לבנון והרב דוב ליאור. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, את מביאה את הסיפור הזה, יפעת. כן, ערב טוב ליטל, היום באמת ערב תשעה באב, משגרים ארבעת הרבנים הבכירים בציונות הדתית מכתב לראש הממשלה, ובו הם מבקשים ממנו להחיל ריבונות באופן מיידי על ארץ ישראל כללה, ומדברים כמובן על יהודה ושומרון ובקעת הירדן בפרט. חשוב מאוד לציין שהרב שמואל אליהו הוא רב, אומנם הוא רבה של העיר צפת, אבל הוא רב בעל השפעה גדולה מאוד ברחבי הארץ, בישיבות ובציונות הדתית בכלל, ומדובר כאן בעליית מדרגה נוספת בכדי להפעיל לחץ על ראש הממשלה שלא ישכח את נושא הריבונות דווקא היום בזמן משבר הקורונה. עוד דבר שחשוב לציין, המכתב של הרבנים האלו אמנם באמת מייצג אנשים רבים, אבל לא מדובר פה ברבנים של ש"ס או חרדים. זה לא המכתב שיכול להפיל את הממשלה. הוא כן יכול להפעיל לחץ נוסף, וזה מה שרצה ככל הנראה ראש מועצה אזורית יוסי דגן. בואי נשמע ביחד את דבריו שמסר לנו היום. אני מודה מאוד ומעריך מאוד את העמידה הברורה של בכירי וחשובי רבני הציונות הדתית בנושא הריבונות. אנחנו אנשים ציוניים, תפקידנו לבנות את ארץ ישראל, וכל הדברים צריכים להימדד דרך הפריזמה של מה יביא יותר אזרחים של מדינת ישראל לגור ביהודה ושומרון. ריבונות זה דבר עצום, זה דבר היסטורי, וזה הזדמנות עכשיו, דווקא כי טראמפ לפני בחירות, גם אם הוא לא תומך, אנחנו לא צריכים שטראמפ יתמוך, ראש הממשלה שלנו זה נתניהו, ואנחנו מדינה עצמאית, אבל טראמפ בהיותו אוהב ישראל גדול, ובוודאי שהוא לפני בחירות, והבית שלו, אוונגליסטי, אוהב ישראל, שרוצה את הריבונות יותר מחלק גדול משרי הממשלה, טראמפ לא יביא טנקים לכבוש את מדינת ישראל, אם נתניהו יחיל את הריבונות. האמירה הזו של הרבנים היא קריאה מוסרית, היא מצפן ערכי ומוסרי מעין כמותו, ואני קורא לראש הממשלה בנימין נתניהו להחיל ריבונות מלאה, לא ישראבלוף על שניים שלושה יישובים, ריבונות מלאה על כל היישובים, על מרחבי ההתיישבות, על זה הוא נבחר שלוש פעמים בבחירות. עם ישראל יודע, יעריך ויוקיר, וממשלת ישראל צריכה לפתור את המשבר של הקורונה, לטפח את הכלכלה על רקע מה שקרה עכשיו עם המגפה הזו, להילחם בגבול הצפון מול החיזבאללה, וכן גם להחיל ריבונות. זה התפקידים של המדינה, ואת זה היא צריכה לעשות. כן,
כן, יפעת אריאלי, תודה רבה לך על העדכון, תודה. מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, אומר היום בריאיון לערוץ 20, הקו האדום שלנו לפני שנכריז על סגר מלא נמתח, כאשר בתי החולים התקשו לעמוד בעומס. בריאיון לכתבנו הלל ביטון רוזן, מספר הפרופסור על מערכת היחסים החדשה עם פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו. הנה הכתבה. פרופסור חזי לוי, מנכ״ל משרד הבריאות, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. חודשיים מאז כניסת התפקיד, אתה שמח שלקחת את האתגר? עדיין לא חודשיים, אבל אני מרגיש כמו שנתיים. כן, אני שמח. ידעתי שאני בעל תפקיד מאוד עמוס, מאוד קשה, מאוד מאתגר, חובק עולם, משפיע מאוד על כל אזרח במדינת ישראל, גם ללא הקורונה, לא כל שכן בתקופת הקורונה. אז אני נעניתי לאתגר, באתי בשמחה, ועבודה היא אכן מאוד עמוסה, הרבה נושאים, לא מפיל את רוחי. אנחנו שוחחנו עם שר הבריאות לא לפני זמן רב, והתחושה הייתה שלו שאתם מנסים להילחם ובמקביל סופגים צרורות בגב כלשונו. אתה שותף לתחושה הזאת? אני שותף לתחושה, א', אנחנו נלחמים. נלחמים בחישוק שפתיים ושיניים. אבל התחושה היא שלא תמיד הציבור מבין אותנו. התחושה היא שהציבור מאוד מתוסכל. אני מבין אותו. הוא מתוסכל בגלל הרבה דברים. גם בגלל עצם העובדה שמבחינה כלכלית רבים מהאנשים איבדו את עבודתם, הם מובטלים. חלקם אולי איבדו את מטה לחמם. אני מבין את התסכול, אני מבין את הרצון גם, או את הגעגועים לחיי השגרה שחיינו, שאהבנו, שהתחבקנו, שנשקנו, שראינו הופעות, שקנינו, שהלכנו לים, שנסענו לחוץ לארץ. פתאום אין כלום. אנחנו מבינים באמת מה מתסכל את הציבור. והציבור מתוסכל, ולכן הוא מפנה גם את החיצים למקבלי ההחלטות. מה מתסכל אתכם בתור בכירי משרד הבריאות? חוסר האמון של הציבור. זה מתסכל. אנחנו מנסים לעשות את הכי טוב לציבור כדי להגן עליו. והציבור כבר לא מאמין. ולכן לא בכדי גם אמרנו בתוכנית החדשה שאחד מהמטרות העיקריות זה להחזיר את אמון הציבור. איפה הוא עבד? הוא עבד בדרך, הוא עבד במה שהוא מפרש כזיגזוגים, הוא עבד במה שהוא מפרש כהוראות לא אחידות, הוא עבד בתסכול אחר יציאה מסגר מאוד ארוך, שאמרו לו, לך תחיה רגיל, הקורונה כנראה חלפה. תצאו, תבלו. אמרו לו, לך תחיה רגיל, הקורונה חלפה, ולפתע היא לא חלפה, לפתע היא מכה בנו שוב. והוא שוב נדרש להגבלות, ושוב סוגרים דברים. אין ספק שהציבור מתוסכל. והוא מפנה, כמו שאמרתי, את חיציו למקבלי החלטות, לממשלה, ובכלל זה למשרד הבריאות. בסופו של יום הממשלה הלכה איתכם באותו כיוון של הגבלות, וועדת הקורונה בכנסת ביטלה אותם. הדבר הזה מאוד הכעיס אותך. הדבר הזה מכעיס משום שהוא לא מכעיס. בוא נאמר כך, לפעמים הוא מתסכל. משום שאנחנו מנסים, אנחנו מודעים לקושי, אנחנו מודעים לתחלואה, ואנחנו מודעים גם לתוצאות הקשות לעתים של כל אמירה שלנו, של כל סגר מוגבל, של כל מגבלה. יחד עם זאת, אנחנו שוקלים במשנה כובד ראש. איפה? אנחנו לא רוצים לפגוע, אבל מה האמירה המקצועית? המשחק הדמוקרטי הוא, על פי החקיקה, זה להביא את הדברים אל הכנסת. ברור לי לחלוטין, ומקובל עליה שמשטר דמוקרטי חייב להיות פיקוח על הממשלה, שזו הכנסת. אבל אני לא בטוח שתמיד נלקחו כל השיקולים בהחלטות של הכנסת, של הוועדה. אני לא בטוח שתמיד, או שביקשו פרטים או דברים, קראו לזה מידע, נתונים, שלא תמיד הם עצם העניין. ולכן לעתים זה מתסכל. שוב, כשאני מודע לחלוטין שזו זכות הכנסת ותפקידה באמת לשמור על הרשות המבצעת. כאשר אתה שומע אנשי תקשורת ופוליטיקאים שטוענים שהיה כישלון, מה יש לך להשיב להם? יש לי לומר שקל מאוד לפנות חיצים, אבל לא היה כישלון. אנחנו נתקלנו עוד מראשית השנה במשהו חדש.
במשהו חובק את כל המדינה, במשהו שנדרש להמצאות יצירתיות. האם הגל הראשון שחלף בצורה מדהימה ביחס למדינות בעולם, ואני יודע, עם סגר קשה ופגיעה כלכלית קשה, האם זה כישלון? אנחנו נכנסנו לגל השני, ותוך כדי וגם לפני, אנחנו הגברנו את יכולת הבדיקות. 30,000 בדיקות ביממה. 3 בדיקות ל-1,000 נפש. אין דבר כזה בעולם. הגענו ואנחנו מגיעים ל-80% בערך מהחקירות האפידמיולוגית. עדיין לא טוב, עדיין ללא מספיק את מידע מקוון. גייסנו אנשים, אמרו שיש 27 אחיות. זה לא נכון. היו עוד אחיות שלקחנו והסתנו מטיפות החלב. גייסנו עוד כ-700-800, גם תחקירניות וגם סטודנטים. ונכון, עצם המאבק הוא שבירת שרשרת ההדבקה. פרופסור גמזו, הפרויקטור שנבחר לעמוד בראש התמודדות עם נגיף הקורונה, אתה מרגיש שבאיזשהו מקום זה אולי מעט דריכה לאצבעות שלך? אני אסתכל לאצבעות, אני לא רואה דריכה. זה לא דריכה. תראה, המאבק בקורונה הוא מאבק רב, רב, רב משרדי, רב מקצועי. זה מאבק שהוא לא רק בריאותי, זה מאבק לוגיסטי, ארגוני, תקציבי, רב משרדי. ולכן אנחנו מדברים זמן רב על פרויקטור. אם תראה את הרעיונות הראשונים שלי, כשנכנסתי למשרד, אמרתי שצריך למנות מישהו שירכז את הטיפול בקורונה. במשרד הבריאות יש עוד אלפי נושאים. רק עכשיו, למשל, אנחנו עוסקים בהכנה לחורף, בתגבור כוח אדם, אחיות, רופאים, מנהל ומשק, מקצועות הרפואה. אנחנו עוסקים בתקצוב, אנחנו עוסקים בחוקים, אנחנו עוסקים באיכות, אנחנו עוסקים בהמון בבריאות הצבא, שהיא לא רק קורונה. אנחנו גם עוסקים בקורונה במעטפת, לאפשר לפרויקטור לקבל את כל התנאים ממשרד הבריאות שהוא צריך על מנת ללחם בשרשרת ההדבקה. אנחנו עוסקים יחד עם הצבא, אנחנו עוסקים עם האפליקציות, המון דברים. בכל אני עוסק, ואני הולך ביד שלובה עם פרופסור גמזו, ממש כמו השר, שאנחנו בירכנו על הדבר הזה. ואני אומר לך עוד דבר, המאבק הזה הוא גדול מכולנו. הוא מאבק חשוב מאוד. אני חושב שזה לא יהיה נכון להסתכל עליו במבט של האגו. כלומר, לכל אחד יש אגו, אני לא אתכחש. אבל זה לא יהיה נכון להסתכל מהזווית הזאת. זה יהיה נכון להסתכל איך משלבים ידיים, איך עושים את הכי טוב לאזרחי ישראל, ואני משתדל לעשות את זה בצורה הכי טובה, יחד עם כל חבריי להנהלה, ובברכתו ובניצוחו של שר הבריאות, פרט. יש סיטואציה מסוימת שאתה תקום ותגיד, עד כאן, אני לא מוכן יותר להתמודד עם כמות הקשים, המונשמים והנפטרים, אני דורש סגר? אני רק אשלים ברשותך את השאלה האחרונה, ולכן אני מייחס את זה לשני דברים. אחד, אנחנו שומרים יותר טוב מאשר בגל הראשון, על אוכלוסייה בגיל הסיכון, לכן גם אנחנו רואים שהם פחות בשיעור שלהם בקרב החולים, ואנחנו גם מטפלים טוב. הם שומרים על עצמם, יאמר לזכותם. עצמם, אנחנו שומרים עליהם במוסדות, ואנחנו מטפלים טוב. הרופאים, האחיות, כל הצוותים. אין ספק. פשוט אני מריע להם, הם מטפלים טוב וקשה. לשאלתך האחרונה, כן, מצב כזה יכול להיות. אנחנו עושים את כל אשר בכוחנו למנוע סגר. זה החוזה בינינו לבין הציבור. אתם תעשו את מה שאנחנו מבקשים, אנחנו נעשה את השאר, כדי ביחד, בערבות הדדית, למנוע... איפה הקו האדום? אנחנו נתנו מספרים, אבל הקו האדום מתכתב איפשהו עם היכולת שמערכת הבריאות ובתי החולים להתמודד. הקהילה ובתי החולים מתמודדים. במקום שבו נראה שאנחנו בעומס נוראי, שיגרע מאוד מיכולת הטיפול, נצטרך ללכת ולהאט את העקומה ולהוריד את מקדם ההדבקה, מה שאנחנו קוראים R. פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, תודה רבה. תודה לך.
עכשיו אנחנו עם התפשטות מגפת הקורונה בארצות הברית והקורבנות הגדולים בנפש שהיא גובה בקרב הקהילה היהודית. נשמע עכשיו קולות שם של מנהיגים שקוראים לישראל לסייע להם. מצטרף אלינו הרב בנג'י לוי, מנכ"ל מוזאיק יונייטד ביוזמת משרד התפוצות. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז איזה סיוע למעשה מבקשת הקהילה היהודית בתפוצות ובארצות הברית היום מישראל? זה מאוד מעניין, כי הם מבקשים עזרה, אבל לא בטוחים בדיוק איך ומה. הם יודעים שיש איום קיום בכל העולם המוסדי, ואת כל המוסדות והעולם הארגוני, של, גם בארצות הברית, אבל גם בכל העולם, וכל מיני דברים. בדיוק עכשיו ממש זקוקים למחנות קיץ, נגיד. יש רק בארצות הברית מעל 150 מיליון דולר, שיכולים ללכת לאיבוד עכשיו, בגלל שאף אחד מהמחנות כרגע פתוחות כמו שצריך להיות. יש בתי ספר יהודים בכל העולם שסגורים, יש הרבה JCCs בכל העולם. חבר שלי שהוא המנכ״ל של ה-JCCs אמר שהם צריכים מיליארד דולר, או יצטרכו לסגור הרבה מה-JCCs. רגע, וכשאתה אומר, בנג'י, סליחה, כשאתה אומר שבתי הספר היהודיים סגורים וה-JCCs סגורים, ויש בעיות תקציביות, למה? בוא תנסה להסביר לנו. אז בעצם יש כמה בעיות. אחד, ברור שהם צריכים את הכסף מהפילנטרופים, הם צריכים את הכסף מהאנשים, הם צריכים שאנשים ייכנסו, ובגלל כל הסיבות הללו, הם צריכים להיסגר. תחשבי עכשיו על מה שקורה בארץ, בכל מיני דברים שאנחנו רואים בעצמנו, גם אצל אנשים, גם מסעדות, דברים כאלה, זה בדיוק אותו דבר. מעבר לזה, הם צריכים להתמקד הרבה יותר ולהשקיע הרבה יותר ולעזור לאנשים. לדוגמה, יש לי חבר שהוא מנכ"ל ארגון גדול, שאשתו אמרה שזה הפעם השנייה תוך חודש שהיא יושבת שיבה לאח שלה. כלומר, אנחנו מדברים על מוות, אנחנו מדברים על טרגדיות, והם צריכים להשקיע הרבה אנרגיות בדברים כאלה, ואין להם פנייה לדברים אחרים. אז למעשה הם מבקשים שישראל תסייע להם במימון הלימודים, שגם כך מאוד מאוד יקרים בבתי הספר בארצות הברית, ואני חייבת לשאול אותך, בנג'י, הבקשה הזו היא לא מוגזמת? כלומר, ישראל בעצמה נמצאת בגירעון בעקבות משבר הקורונה, אנחנו רואים את ההפגנות ברחובות. ברור, ברור. אנחנו צריכים לדעת שיש פה שינוי פרדיגמה. כלומר, זה התפוצות שתמכו בנו כדי שאנחנו יכולים להיות המדינה בעצמנו. עכשיו זה הפוך, הם צריכים אותנו. אנחנו לא צריכים להשקיע הכל, אבל יש לנו גם כן פריבילגיה שאנחנו קצת, כאילו, יותר למעלה משם, ואנחנו יכולים לחשוב איתם. זה לא צריך רק להיות כספית. כלומר, בנינו במוזיק יונייטד עם משרד התפוצות משהו כמו טריפ אדוויזר למחנות קיץ. הם לא יכולים ללכת למחנות עצמם, אז מצאנו מאות ומאות פעילות בתוכן יהודי ודברים בישראל, בסיורים ומדריכי טיולים, ואנחנו שידחנו אותם עם כל מיני אנשים שם. זה לא היה כל כך הרבה כסף, אבל זה עזר להם המון. אני גם אוסיף, זה עזר לכל מיני מדריכי טיולים גם בארץ, שהם יכולים לעשות את זה. כלומר, אתה אומר שלפעמים צריך גם לחשוב על דרכים יצירתיות לקרב אותם ליהדות ולישראל, כי באיזשהו מקום, אם הם יפסיקו ללכת לבתי הספר היהודים, ל-JCCs, לכל אותם הארגונים, הם גם יאבדו קשר איתנו. בדיוק. בכל המקום של משבר יש גם הזדמנות. לדוגמה, נגיד שהיה מאוד, כאילו, היה קשה להרבה אנשים ללכת למחנות קיץ, גם בגלל הכסף, וגם כי הם לא רצו לעזוב את הבית לכל כך הרבה שבועות. עכשיו זה הפוך, זה כל כך קל להיכנס לדברים יהודיים. אז לדוגמה, אתמול הייתי במפגש בין ילדות בבית שמש עם ילדות בגרמניה. ובשביל גרמניה עכשיו ובית שמש, זה כמו שהם שכנים. כי אין הבדל גדול בין הבן אדם שהוא 10 דקות ממך ו-100 קילומטר ממך. ולכן יש לנו גם הזדמנות, ואנחנו מנסים לעזור להם לחשוב קצת יצירתי, ובעצם עם כל הריחוק והמרחק שאנחנו רואים מה-social distancing של COVID, אנחנו גם חושבים על ההזדמנויות שאפשר ביחד.
כן. אני חושב שהערך מוסף פה זה לא רק הכסף כמו שאמרנו, זה גם כן היצירתיות, וגם כן מדינת ישראל זה מקום ניוטרלי, שיכול לקרב בין כל מיני מדינות, גם בארץ וגם בחול, וגם בין מדינות באוסטרליה לדרום אפריקה, לקנדה, לדרום אמריקה, לאירופה וכו' וכו'. כן, כל כך כל כך חשוב, וגם אתם במוזאיק יונייטד למעשה עובדים תחת משרד התפוצות, ומשרד התפוצות בעצמו החליט להקדיש מיליונים, נכון, לטיפול בקהילה היהודית, בקהילות היהודיות בעולם בצל הקורונה. כן, זה מדהים לראות, אנחנו הזרוע ביצועית של הממשלה דרך משרד התפוצות, וראינו הרבה דברים, עשינו הרבה הכשרות, תרמו מעל 1,000 מחשבות למחנכים בצרפת, כדי שהם יכולים להיות בקשר. יש כל כך הרבה דברים שונים שעשו, ואני חושב דווקא עכשיו, את צודקת בזה שיש גירעון, וזה קשה גם בארץ, אבל לתת קצת זה מאוד חשוב, כי אנחנו צריכים לזכור שאנחנו יושבים עכשיו בתשעה באב, והכל נהרס בגלל השנאת חינם, ואנחנו צריכים בכל שאנחנו יכולים, גם בארץ, אבל גם בכל העולם, את הערבות הדדית, את הכל ישראל ערבים זה לזה, ואין רגע יותר חשוב מעכשיו להראות את זה. כל כך, כל כך חשוב, בטח לומר את זה בימים האלה וממש היום. הרב בנג'י לוי, תודה רבה לך, תמשיכו עם הפעילות הכל כך חשובה הזו. תודה. תודה לך. ואם דיברנו על תשעה באב, אנחנו רוצים להתעדכן ולעבור עכשיו לרחבת הכותל. אליך, אבי שמיט, אתה שם עם התפילות ועם הקינות. מה קורה שם ברחבת הכותל, אבי? כן, ליטל, רחבת הכותל המערבי, תשעה באב, 1950 שנה לחורבן בית המקדש השני. אפשר לומר לראשונה, חובה כאן מחזה קצת נדיר, כאשר לא המוני מתפללים, כמו שאנחנו רגילים כאן בכל שנה, מגיעים לכאן, אלא קומץ מתפללים, 1,000 מתפללים בלבד, הורשו להיכנס לרחבת הכותל המערבי השנה. הדרכים המובילות אל הכותל המערבי, אפשר לומר ריקות כמעט לחלוטין, אנחנו לא רואים את נחילי האדם שזורמים בכל שנה אל המקום הזה בתשעה באב. המקום הזה בדרך כלל הומה מאדם לאורך השנה כולה, אלא שהשנה בעקבות הקורונה הוגבלו מאוד האפשרויות להיכנס לכאן. אנחנו יודעים שגם ברחבת הכותל נערכו כאן בקרן מורשת הכותל המערבי מבוד מועד כדי להכין בסך הכל מקומות ל-1,000 בני אדם, כאשר מרווחים של 2 מטר בין אחד לשני, הדרגשים הנמוכים אותם עליהם נוהגים לשבת בתשעה באב הוכנו מבעוד מועד, ועליהם יושבים המקוננים. אמירת הקינות תימשך כאן לאורך כל הלילה, גם מחר תימשך כאן אמירת הקינות, כמו שנהוג בקהילות ישראל, עם הרבה תקווה, את יודעת, ליטל, בניין בית המקדש השלישי, ואז כבר לא נצטרך לבכות ולבכה על אותו חורבן נורא, שקרה לפני די הרבה זמן, אבל עדיין עם ישראל, עם שזוכר, עם שבוכה, ועם גם שיודע להתפלל ולקוות. כן, אין ספק, ואנחנו כאמור בתום המהדורה המרכזית נעבור אליכם שם, אל רחבת הכותל. אבי שמיט, תודה רבה לך. תודה. בסוף הכל חוזר אלייך. כמו בומרנג. אמרת משהו על מישהו. טוב. שיתפת. צייצת. היד שלך הייתה קלה על הכפתור של האנטר. חשבת שזה סתם. סתם! או סתם, לא חשבת. בסך הכל משהו מיד שנייה ששמעת. אין לך מושג אפילו אם זה נכון. זה נכון? אין לך מושג. אבל אמרת. לשון הרע. שיהיה מה. נשמע. אפשר לחשוב. אז זהו. שאפשר לחשוב. אפילו חייבים. חייבים לעצור ולהבין שהדיבור הזה נגוע. הדיבור הזה מלכלך אותנו. את כולנו. מלכלך את מי שדיברו עליו, מלכלך את מי ששומע. ובסוף... הלכלוך הזה יחזור גם אלייך, כמו בומר. לשון הרע? לא מדבר אליי.
כן, תשעה באב הוא היום שבו אנחנו מתאבלים על חורבן הבית ונזכרים בשנאת החינם בעם היהודי, וזה גם הזמן שלנו לערוך חשבון נפש ולבדוק האם אנחנו באמת דואגים להפיץ אהבת חינם. מצטרף אלינו אליסף פרץ, יזם חברתי, וגם הבן של קלת פרס ישראל, מרים פרץ, שכולנו כל כך אוהבים, שעובדת ימים כלילות כדי לייצר אחדות בעם. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. איך אתה מציין את תשעה באב? אני חושב שאני מציין כמו רובנו מצום ובמחשבות על ירושלים, ובעיקר בלחשוב איך אפשר לתקן את החורבן הגדול ואיך אפשר סוף ירושלים חרבה בגלל שנאת חינם. ואני אנסה להתמקד באיך אפשר להגביר את אהבת החינם בתוך העם שלנו. מהמקום האישי שלי, עוד רגע נקרא את מגילת איכה. שהיא מגילה מזעזעת בתיאורים שלה, אבל גם היא, אני חושב שאיכה, אפשר גם לקרוא את זה בצורה אחרת, אייקה. אייקה זה שאלה אישית, כל אחד איפה הוא נמצא בזמן הזה ומה הוא עושה, בשביל שחורבן כזה לא יקרה. אז ככה זה תופס אותי. כן, אנחנו גם באמת בתקופה סוערת מבחינה חברתית, אנחנו רואים את כל ההפגנות מימין ומשמאל, מחוץ לבית ראש הממשלה, הפגנות לכאן ולכאן, את הכיתוב, את האלימות, של אנשים כלפי המפגינים. איך אתה תופס את התקופה הזו? אני חושב שאחד, אני גאה ואני שמח שיש לנו מדינה דמוקרטית, שאנשים יכולים לצאת ולהפגין, לא מובן מאליו. כמובן שאני נגד אלימות. אני חושב שמשני הצדדים זה משהו שהוא קל מאוד לבוא ולהכפיש ולהגיד, זה הם כאלה והם כאלה. כן. אבל אני בוחר ביום-יום שלי למחות במקומות שאני יכול, ואני דווקא מוחה דרך המקומות של החיבור ושל הנתינה ושל האהבה. ואני רוצה להגיד משהו שאני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב. לפני יומיים העליתי פוסט, פנה לחייל בודד, שביקש, הוא עלה מחול, התחתן לו מזמן גם עם עולה חדשה, והם רוצים להעביר את הבית. חיפש הובלה, ושאל אם אני יכול לעזור, העליתי פוסט בפייסבוק. תוך שעה התקשרו אליי ארבעה אנשים, לא שרצו לעשות ההובלה, שרצו לשלם על ההובלה של החייל. מדהים. ואמרתי לעצמי שהרבה מדברים על השנאת חינם שיש ברחובות, ועל הכיתוב ועל הפירוד, אבל אני מרגיש שאם בן אדם נופל ברחוב, עשרה אנשים יקפצו לעזור לו, ולא ישאלו אותו, אתה ימין, אתה ימין, אתה שמאל, אתה חילוני, אתה דתי. יש פה משהו שהוא בעיניי מעבר רגע להפגנות, בפנים, בעומק של העם שלנו, יש חיבור מאוד מאוד חזק, וצריך פשוט לתת למקום של הערבות ההדדית לצאת, ולתקן עם האור. כשהיא באמת יוצאת בדרך כלל, כשאנחנו בעיתות מצוקה, כשיש מבצעים, כשיש מלחמות, אנחנו נרתמים ועוזרים אחד לשני. תראי, זה תמיד השאלה, למה אתה צריך להגיע למצב שאתה במצוקה או במשבר, ואז לגלות את האחדות. אני אומר, הקושי, או אפשר להגיד שהעבודה האמיתית, היא ביום-יום דווקא לאהוב את האנשים שלא דומים לך, שלא נראים כמוך, שגם לא חושבים כמוך. כי אני חושב שזה בסוף, כי זה קל מאוד לאהוב את האנשים שחושבים כמונו ודומים לנו, וחיים את החיים כמונו. אבל אין שם עבודה. אין שם עבודה עצמית כשהבן אדם הוא כמוך. נכון. כשבן אדם הוא שונה ממך, אז אתה יכול להתפתח ולעבוד באמת על המידות. אני חושב שבאיזשהו מקום, מה שקרה לנו בשנים האחרונות זה שאנשים מחדדים ומבררים את הנקודה שלהם. באיזשהו מקום יש איזושהי התעמקות פנימה. כל אחד שואל את עצמו, רגע, מה הסיפור שלי? מה באתי להביא לפה? מה האמירה שלי? וכשאתה רוצים לחדד משהו, אז הרבה פעמים יש גיצים. אני חושב שחלק מהגיצים האלה, מהחידוד ומהבירור של כל אחד מהעולם שלו, אז יש את החיכוך. החיכוך הוא טבעי, וגם החיכוך הוא נורמלי. זאת אומרת, אף פעם, אני חושב שאין רצון שיהיה פה אחידות בעם שלנו. אין פה אחידות. יש רצון שיהיה אחדות. אחדות זה, כל אחד מכיר בערך של הבן אדם שעומד מולו, מכבד אותו, ונותן לו גם לחיות בדרך שהוא רוצה. אבל אני חושב שלשים פה את הקו, וזה תשעה באב. בסוף, אנחנו עוסקים פה באיזשהו מילה שקוראים לה תיקון. אנחנו מנסים לתקן. כשבאמת דיברת על הסיפור האישי שכל אחד צריך להביא איתו, גם הסיפור, אני חושבת, הנקודה באמת המעוררת השראה של המשפחה שלכם, שמהחורבן האישי המאוד מאוד גדול, הפכתם למשפחה כל כך תורמת, כל כך עושה בתוך עם ישראל ולמען עם ישראל. תראי, זה תמיד שאלה, כי היינו שמחים לא להיות במקום הזה, היינו גם שמחים שאף אחד לא הכיר אותנו וידע מי אנחנו, ושהחורבנות האלה לא ייפלו עלינו, כי תשעה באב, יש את החורבן הכללי על ירושלים, ויש גם את החורבן הפרטי, שכל אחד, גם את, כל אחד, יש לו בחיים את המשברים ואת החורבנות שהוא עובר.
אני רוצה להגיד לך משהו שאני חושב בסוף אנחנו מדברים על ירושלים היום. ואני אספר לך סיפור, כשאלירז התחתן, התחתן שנתיים אחרי שאוראל נהרג. והוא עמד באולמי נוף בירושלים, ומתחת לחופה, אבא שלי שאל אותו, איך אתה הולך להזכיר את אוריאל מתחת לחופה? והוא אמר לו, אל תדאג, אבא שלי רצה לדעת, התחילה החופה, אלירז לא אומר שום דבר על אוריאל, מתקדם את החופה, לא אומר שום דבר. מגיעים למשפט האחרון, אבא שלי עוד רגע חוטף את המיקרופון, כי אנחנו מרוקאים, אנחנו משפחה שאיך אומרים, אתה פרמנט, אבל... ואז אלירז במשפט האחרון אומר לו, הרב, תחזור אחריי. ומה הוא אומר? הוא אומר, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, אם לא אזכרך, אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. שגם ברגע הכי משמעותי אתה מזכיר את ירושלים. והרב אומר לו, תחזור אחריי. ואלירז לוקח את המיקרופון ואומר, אם אשכחך, אחי אוריאל. וואו. תשכח ימיני, תדבק... והרב אומר לו, לא, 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 אם אשכחך ירושלים. ואלירז אומר לו, ירושלים שלי זה אוריאל. וואו. וזה יואב, וזה כל עכשיו. סמררת אותי. עכשיו, באיזשהו מקום, מה הוא אמר? שבסוף, לבנות ירושלים זה כמו חלום. ושחלום שצריך לעבוד בשבילו קשה, שחלמנו אותו. והגענו לכאן, ואנחנו מגלים שיש פה עוד הרבה עבודה. אני חושב שהקורבן, אנחנו באיזשהו מקום, הקורבן הכי גדול שאדם יכול לעשות, זה בעצם, זה לבוא ולתת מעצמו. ואני חושב שבאמירה של אלירז, שהיא מעדדת, היום כשאנחנו יוצאים החוצה, כל אחד צריך לשאול את עצמו, כשהוא עומד מתחת לחופה, והוא אומר, אם אשכחך ירושלים, מה אנחנו לא רוצים לשכוח? אנחנו לא רוצים לשכוח את עצמנו. מאיפה באנו? ומה בסוף הסיפור שלנו, המטרה שלנו כאן, לחיות במדינה הזאת, לחיות ביחד, לחיות חיים של שלום ושל אחווה ושל אהבה. הדרך לשם היא דרך, לפעמים, יש בה הרבה הרבה אתגרים ומאמורות, אבל אני אומר בעומק, וצריך גם להגיד את זה, כי זה גם חשוב. בסוף, ירושלים, שעכשיו נקרא את מגילת החורבן, ירושלים לא חרבה. זה יוצאת עכשיו לרחובות ירושלים, אנחנו נמצאים כאן בירושלים. כן. ירושלים היא עיר מדהימה, היא העיר הכי מדהימה בעולם, אני גר בירושלים, אני מאוהב. אבל צריך לזכור כמה בקלות אנחנו יכולים להחריב בשתי ידיים את כל מה שבנינו כאן. וגם צריך לחזק, ובעיניי זה הסיפור, שגם לדבר טוב על ירושלים. וביום הזה, ברגעים הקשים האלה שאנחנו זוכרים, אני חושב שבסוף גם צריך לזכור את התקווה, ואת היכולת שלנו לחיות ביחד ולבנות פה משהו מדהים. והנה, אחרי 2,000 שנה חזרנו ובנינו את ירושלים כנגד כל הסיכויים, והצלחנו, ואנחנו גם נצליח להתגבר על המשבר הזה, ושלום רק צורות טובות. וחשוב, וכמה חשוב להזכיר את זה כל שנה, את האחדות ולעבוד על האחדות הזאת. אליסף פרץ, תודה רבה שהגעת אלינו, ותודה רבה על המילים החמות, ושיהיה צום קל. תודה. תודה. כן, ועכשיו אנחנו עם תחזית מזג האוויר הלילה ומחר יוסיף להיות חם ויבש מהרגיל, עומס חום כבד עד קיצוני מורגש ברוב האזורים, ומצטרף אלינו נחום מליק, חזאי מטאורטק, שלום, ערב טוב. שלום לך. אז מה צפוי לצמים הלילה ומחר? אין לי בשורות, היום היה מזג אוויר מאוד לא טוב, מאוד חם, עומס חום כבד בכל האזורים, אפילו בחלק מהאזורים עם עומס חום קיצוני, וזה בדיוק מה שצפוי גם מחר, יום קשה, יום מאוד לא קל לצום, לכן רצוי להיות במקומות ממוזגים כמה שאפשר, או במקומות מוצלים, לא לעשות שום פעילות, כי גם צום וגם מזג אוויר כזה עם עומס חום כבד זה שילוב מאוד קשה. אישה באב יצאה השנה באמת במזג אוויר, בגל חום שאנחנו נמצאים בו השבוע. כן, אז כאמור מי שצם, עדיף להישאר בבית, במזגן, כמה שפחות להיות בחוץ, בשמש ובחום. נכון, בהחלט. נחום מליק, חזאי מטאורטק, תודה רבה לך, תודה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם, שיהיה צום קל לכל הצמים ושרק נרבה אהבת חינם.